שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוי וסיגל בארץ הצעצועים. ייי, אתם רואים? היום סיגל מחליפה את איתי. אז אנחנו ממשיכים עם אלבום הסופרגול 2018-2019. אוקיי, יש לנו עדיין 20 מעטפות לפתוח. אוקיי, המון תודה לחנות אמיגו על כך ששלחו לי את הקלפים האלה כדי שנוכל לזכור אותם עבורכם. אנחנו כבר עשינו שני סרטונים, זהו סרטון השלישי והאחרון. כמובן שאתם יכולים להשיג את קלפי סופרגול באתר של אמיגו COL. עכשיו אני כבר הדבקתי את כל מה שקיבלתי עד עכשיו, אתם רואים יש לא מעט כבר מדבקות מוכנות. אוקיי, אז רגע, פה אין לי כי זה אסים כאלה שזה, אבל אתם יכולים לראות שלא מעט מדבקות כבר יש לנו. אז בואו פשוט נפתח אחד אחד ונראה מה קיבלנו כאן. אני אתחיל לפתוח וסיגל תוציא לי 120. יש לנו כאן את גבי קניקובסקי ממכבי נתניה 152. יש לנו כאן את חגי גולדנברג מהפועל קריית שמונה 201. זהו קרם ארשיד מהפועל רעננה 269. זהו אריק ינקו מהפועל תל אביב 314. זה גיא דיין מהפועל נצרת עילית. בואו נפתח עוד כמה שקיות, באמת נפתחות טוב, זה אחלה. 121. זהו אביב אברהם ממכבי נתניה 163. זהו רותם חתואל מהפועל קריית שמונה 200. זה סניר שוקר או שוקר מהפועל רעננה 294. כאן יש את חן ראובן מהפועל חדרה 400. גם מספר, אוי חתימה, חנן ממן. תסתכלו חבר'ה, תראו איזה יופי. שקית הבאה, אוקיי, מספר 3. זהו טיפ מה שנקרא, אוראל דגני אומר לנו שעדיפו ללכת לבית הספר ברגל חברים, זה כאילו לעשות פעילות ספורטיבית. מצוין. 126. יש לנו כאן את יונס מלאדה ממכבי נתניה 231. זהו עובדיה חטב מבני סכנין, אני חושב שזהו עוביידה, סליחה, כן, לא הגיוני עובדיה, עוביידה, כן. הפועל חדרה. אוי, יש לנו פה סמל קבוצה של הפועל חדרה 468. יש לנו את סטדיון טדי בירושלים חברים. יאללה, 51. זה אוקיי, אהרון שוינפלד ממכבי תל אביב הפועל רעננה. יש לנו פה את מהקלף 188, הפועל רעננה זה של המועדון כדורגל חברים 212. כאן יש את סן מנחם ממכבי חיפה 306. זה אנג' פרדי פלמן מהפועל חדרה 313. שם הרוכש של הפועל חדרה, סיגל, הפועל חדרה שלום שוורץ. וזה יוגב לרמן מהפועל קטמון ירושלים, נקרא לזה הפועל ירושלים, שאני לא אתבלבל. 94. כאן יש את חן דלמוני מהפועל חיפה 141. כאן יש את סוהיל ארמני מבני יהודה 212. ארמלי, סליחה. אוי, יש לנו קלפים כפולים. יכול להיות, כן, היה את סן מנחם, כל הכבוד. מכבי חיפה. את סן מנחם, כן. 260. זה יובל יעקובוביץ' ממסמכאין אשדוד 323. יש לנו את עידו אקסברד, רגע, אקסברד, זהו, ממכבי הכי נצרת. זה הכי מצחיק שמישהו כמוני פותח קלפים כי אני לא מכיר טוב את השמות, אז זה תמיד מבדר, לא סיגל? רגע, בוא נפתח איזה חפיסה או שתיים, נכין לך.
תראי איזה כיף, פתיחה מטורף יש לקלפים החדשים. אני ממש אוהב את זה. יש לנו פה גם מעטפות זהב? כן, תכף נגיד, בסדר, כי איתי עושה את זה בדרך כלל. אני אראה לך אחת מעטפות הזהב, יש שם עוד איזה משהו מגניב תמיד. 12. אוקיי, יש לנו פה עצה משמעון אבוחציר, אכלו 5 מנות ירקות פירות ביום מ5 צבעים שונים, כבר אמרתי, אוקיי, בסדר. 186. יש לנו כאן את פאדי זידן ממכבי עין פתח תקווה. 255. זה פיליפ קנזביץ' ממסמך עין אשדוד. 299. כאן זה סלים אמש מהפועל חדרה. 375. בחורונת עדן אביטל מנבחרת הנשים של ישראל, לא הייתה לנו, לא זוכר כבר. 10. עוד עצה, והפעם מדור מיכה, אכלו ארוחת בוקר טרם היציאה מהבית. תכלס צודק. 135. זהו בן תורג'מן, בני יהודה. 259. יש לנו כאן את תום מונד ממם סמך עין אשדוד. 306. זה אין פרדי פלומן מהפועל חדרה, היה לנו אותו, נכון? 372. כאן יש לנו את ארבע שחף, הייתה לנו 100% מנבחרת הנשים של ישראל. 33. כאן זה ולדימיר איביץ' ממכבי תל אביב. 185. זהו טאי בריבו ממכבי עין פתח תקווה. 201. כאן זה קארם ארשיד מהפועל רעננה. 297. עלי חטיב מהפועל חדרה. 323. זה עידו אקס ברד, היה לנו היום, ממכבי אחי נצרת. 119. זה יניב בריק ממכבי נתניה. 165. אוקיי, מוחמד שחר מהפועל קריית שמונה. 241. אוקיי, קלאודמיר פריירה, או משהו כזה, מבני סכנין. 295. יש לנו את דוד מתיוס מהפועל חדרה. 318. 318 זה אדריאן רוצ'ט מהפועל אפולה. כל השחקנים האלה הם מישראל? לאו דווקא, כל הכבוד. הם משחקים בקבוצות ישראליות, אבל הרבה מאוד שחקנים הם גם לא מישראל. שחקנים זרים. 121. זה אביב אברהם ממכבי נתניה. 129. כאן נמצא את אמיליוס זובס מבני יהודה. 231. 231, עובדיה חטאב היה לנו מבני סכנין. 290. עוד פעם עובדיה קראתי, לא, זו ביידה, או ביידה, סיגן, אותה טעות פעם שנייה. 290. זה דיה לבאבידי מהפועל חדרה. 365. ואנחנו הגענו לזהב עכשיו, שני דוד מנבחרת הנשים של ישראל, חברים. עכשיו, עשינו חצי דרך, נכון? יש לנו מעטפות זהב. במעטפות זהב יש עוד איזה משהו מגניב. קודם כל, מעטפות יפות, נכון, סיגל? כן. בואו נתחיל לפתוח. תמיד יש שם איזה קלף מיוחד, לא זוכר של מה. בדיוק. תמיד יש? כן, נגיד, במקרה שלך יש חתיכה של פלייסטיישן. עכשיו זה הקלף הראשון, אני כבר רואה. אוקיי, מה כתוב? PS מה? PS 7. אוקיי, שנייה, תתחיל להגיד שאני שתכנתי לך כמה מעטפות מראש. אוקיי. יאללה. 25. וזה מרואן קאבה מהפועל באר שבע. 137. כאן נמצא את דולב חזיזה מבני יהודה תל אביב. 356. מנור סולומון מנבחרת ישראל הצעירה. 411. אוי, חתימה. עומר דמרי, חתום, יפה. HI2, חתיכה של משהו מעניין. 123.
זה ניקולס אולסק ממכבי נתניה. 215. זה אליסון דו סנטוס ממכבי חיפה. אליסון? 394. יש לנו את לי פלקון מנבחרת אנשים של ישראל. 446. כאן יש לנו קלף, שחקן עבר, אייל ברקוביץ', וכבר יש לנו אותו לדעתי עדיין, קלף מאוד מאוד יפה. HI5. יש לנו כאן, אני לדעתי אין את הקלף הזה עדיין, חתיכת פלייסטיישן. 124. אגב, הכריזו שעובדים על פלייסטיישן 5 כבר, שזה מגדיל. דידיה קוגבניה קוגבניה ממכבי נתניה. 153. יש לנו כאן את אורי מאגבו, שהיה לנו אותו כבר, מהפועל קריית שמונה. 408 עם חתימה. או, יפה. מאור בוזגלו. קלף חתום. 452. כאן יש לנו את אלי דריקס, שחקן עבר. 2. טוב, היה לנו נראה לי את החלק הזה כבר היום. 38. יש לנו פה ז'איר עמדור ממכבי תל אביב. 151. זה יובל שפונינג, או לא, שפונגין, או שפונגין, מהפועל קריית שמונה. 349. זה רז מאיר מנבחרת ישראל הצעירה. היה. לדעתי. 439. עוד קלף עבר, יש לנו את חיים רביבו חברים. זה קלף שיש לי כבר איפשהו. מתקדמים יפה סיגל, כל הכבוד. יא. HI2. אז אנחנו רואים שבכל בעצם עטפת זהב אנחנו מקבלים איזושהי הגרלה או משהו, ונראה לי גם שחקן עבר. 25. זה מרואן קאבה מהפועל באר שבע. 215. יש לנו את אליסון דו סנטוס, היה לנו היום מכבי חיפה. 271. אמירם שקלים מהפועל תל אביב. 446. שמתי לב שבכל כן, חבילת זהב מקבלים כזה. אז יש לנו כנראה גם שחקן עבר וגם איזושהי הגרלה שנייה סיגל. הנה, אני כמעט סיימתי את כל המעטפות והמעטפה האחרונה שאני פותח. סך הכל אנחנו בחצי דרך של הזהב. זה אומר שנשאר רבע סך הכל. יאללה. את שעה אחד. יפה, עוד חתיכה של משהו. 25, קיבלנו. זה מרואן קאבה, צודקת, מהפועל באר שבע. 226. כאן יש את מיכאל קרמר ממכבי חיפה. 273. זה אוראל דגני מהפועל תל אביב. 444. אותו לא היה, זהי ארמלי, או שכן, מעניין. קלף, שחקן עבר. או, ראיתי בסוף שקיבלנו עכשיו בדיוק אותו דבר. יפה, קיבלנו. זה כבר החפיסה הבאה, אם לא שמתם לב. כן. יש לנו עוד פעם קלף עבר, זהה. ויש לנו את הקלף הזה גם, חתיכה של פלייסטיישן. רגע, לא אמרנו את ה... לא אמרתי רגע. PS8. את הקלף הזה יש לנו, אני זוכר, חלק מפלייסטיישן. 92. 92 זה שון גולדברג. מהפועל חיפה. 216 זה אוקיי, אנסט מהבוקה ממכבי חיפה. 343 זה מרקו בלבול מנבחרת ישראל הצעירה, בטח מאמן או משהו, כן מאמן כתוב. HI4. HI4, לא זוכר שיש את החלק הזה, מגניב. 37. זה שרן יני, או יני, ממכבי תל אביב. 263. כאן יש את דור גלילי, ממסמכן אשדוד. 395. זה לוויה ון, אוקיי, לוויה ון אבריק, מנבחרת הנשים של ישראל. 447. זה שמודים לוויה, וואו. ואוקיי, בוני גינסבורג, היה לנו אותו כבר. או, קיבלנו כרגיל את אותו חלק, HI2. יש הרבה חלקים של HI2 פה. 105. זה, יש לנו פה את שר פרידה מהפועל חיפה.
250. זה רואי משפטי ממם סמך עין אשדוד. 347. 347 זה רז שלמה מנבחרת ישראל הצעירה. 431. 400 משה סיני קלף ישן. וזאת המעטפה האחרונה. סיגל, עשינו זמן סי לדעתי בפתיחת מעטפות. HI9. HI9, קלף שכנראה לא היה לנו. 59. זה מיקי סירושטיין מביתר ירושלים. 170. זה יוסי גינסבורג ממכבי, עין פתח תקווה. 401 עם חתימה. אופה, יש לנו כאן את יוסי בניון עם החתימה שלו, וקלף אחרון או שניים כמה נשאר? אחד. חבר'ה, קלף אחרון להיום. 437. זה הוא גיורא שפיגל, שחקן עבר. חברים, תראו איזה שלל. אנחנו הולכים להדביק את הכל לתוך האלבום ונראה אם יהיו לנו עוד מעטפות להשלים את הדבר הזה. בינתיים אני חייב לציין, הקלפים מאוד איכותיים, אני לא ראיתי אף פדיחה כמו שהיו לנו באלבומים קודמים. אין פה קלפים הרוסים, קלפים שחתוכים לא נכון, אני חושב שגם החומר טוב וגם היה לי הרבה יותר קל להדביק אותם, אני בדרך כלל אנשי שם קצת עלו רמה מהבחינה הזאת. אחלה, חברים, אני הייתי רוצה בבקשה שתספרו לנו בתגובות למטה מהם הקלפים הכי חזקים פה, שאני אדע איפה טעיתי, מן הסתם טעיתי בטח לא מעט, כי אני לא חזק בכדורגל, אז אני לא מכיר את השחקנים הלא הכי ראשיים, נקרא לזה ככה. וחברים, אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק ענק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל ויגאל סמטוי וסיגל בארץ התעתועים. תודה שהייתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי, אוהבת אתכם.